הבנו שאין ימין ושמאל, כולנו משרתים. אז אמרו לנו, לכו לפריפריה. איזו אמירה מתנשאת ואיומה. מה זה לכו לפריפריה? זאת טענה שכאילו אומרת ששם אין אנשים, ששם שממה, דממה. ואתם יודעים מה? איזה מזל ששלחו אותנו לפריפריה. כי גילינו את מה שידענו, שהמדינה הזו כולה מלאה בלבבות פועמים. אני הלכתי לשם ומצאתי חברות וחברים לכל החיים. ובכלל, מה זה לכו לפריפריה? מדינת ישראל דווקא ודופקת את הפריפריה שלה באופן שיטתי ומסודר מאז יום הקמתה. להגיד לכו לפריפריה זאת צביעות שאין כדוגמתה. להגיד פריפריה זה להמשיך בשיח הישן שמדיר בני אדם, שאומר להם אתם בצד, אתם רחוקים, הצרכים שלכם חשובים פחות, הדרישות שלכם שוות פחות. הקיץ הזה הוכחנו לכולם שאין דבר כזה פריפריה, כולנו במרכז. צמצמנו את המרחק הפיזי בינינו וגילינו שטוב ככה, שאנחנו רוצים להישאר קרובים, שיותר לא יצליחו להרחיק אותנו ולפלג אותנו. ואז הגיעה ההסלמה הביטחונית. אבל גם הטילים שנפלו לא עשו את המחאה הזאת, להפך. הם הראו כמה היא חזקה וכמה היא אמיתית. העובדה שלא התקבלנו הייתה, כבר אמרתי את זה, הדבר הכי מרגש במחאה הזו. הגיע הזמן שהמושג מצב ביטחוני יפסיק להיות ערך ויחזור להיות משהו, מצב, ומצב שצריך לשנות. נפלו טילים ואנחנו שתקנו לכמה ימים, צעדנו בשקט, ואז מה הם אמרו? הם אמרו שהמחאה דועכת. במקום להכיר בעובדה, שכאב לנו על מיליון ישראלים שחיים תחת איום טילים, שכאב לנו על האנשים שנפגעו, שנהרגו, שביתם נהרס. אבל במקום להבין שאנחנו איתם, במקום לראות שהשקט הזה בא מתוך אהבה, הם אמרו שהמחאה דועכת. את הסולידריות שלנו הם ניסו להפוך להתקפלות. האמת זה היה עצוב. איך בכלל מעיזה ממשלת ישראל לעשות כזה סוג של הפרד ומשול? היא שהפקיעה את תושביה, את הזקנים שלה, את החולים שלה, את העולים שלה, את החלשים שלה. איך היא מסוגלת לבוא אלינו עם הטענה הזו? ממשלות ישראל הפרידו בינינו כל השנים, וכשסוף סוף התחברנו, שהראינו שאנחנו לא מוכנים להמשיך לשבת מול הטלוויזיה, הם אמרו לנו שאנחנו לא סולידריים. אנחנו לא סולידריים. תראו מה הולך פה! אני בת 25. מה הזיכרונות הכי גדולים שלי מהמדינה הזו? מלחמת לבנון השנייה, תקופת הפיגועים, חברים שנהרגו אז, רצח רבין, גלעד שליט, שלא לדבר על זה שאני דור שלישי לשואה. זו הייתה התודעה שלי. רגעים וזיכרונות שכולם רצופים במוות, בשכול,
בפני כאב ופחד, בתחושה שהכל זמני. בעצרת בעפולה ראיתי שלט, אני גאה להיות ישראלית כבר 31 יום. אני עומדת מולכם ואני גאה להיות ישראלית כבר 7 שבועות. להגיד מגיע לי זה להגיד שגם לאחר מגיע, שמגיע לנו, לכולנו. הקיץ הזה הביא איתו המון רגעים וזיכרונות טובים של תקווה, של שינוי, של אחווה, של הקשבה. נוצר שיח של חיים. אנחנו לא כאן רק כדי לשרוד, אנחנו כאן כדי לחיות. אנחנו בוחרים להיות במקום טוב, בחברה צודקת. אנחנו רוצים לחיות בחברה כחברה, לא כאוסף של בודדים שיושבים כל אחד מול קופסה אחת, הטלוויזיה, ופעם ב4 שנים שמים פתק בקופסה אחרת, הקלפי. אנחנו כאן לא כי אין לנו ארץ אחרת, אנחנו כאן כי זוהי הארץ שאנחנו רוצים. אנשים התחילו לחזור מחול, כי קורה כאן משהו שאסור לפספס.